אז עכשיו, לפני שאנחנו נעבור לחלק הזה, אני רוצה להראות לכם משהו אחר. איפה זה? לא כאן. משהו חשוב. חברים, אז אוקיי. Open me. אוקיי, אז ככה, חברים. אז כבר מפעם הבאה, אולי אחרי פעם הבאה, אנחנו נגיד שלום ולהתראות לקוד סקייפטר. זה לא באמת נכון, אנחנו מדי פעם נשתמש בו. אבל זה היה פלטפורמה ראשונה, מאוד מהירה, מאוד נוחה להשתמש בה, אבל אנחנו נתחיל לעבוד עם פלטפורמה יותר רצינית, שהיא חינמית, אבל אתם צריכים להתקין אותה על מחשב בית שלכם, או מחשב נייד. אוקיי, אז כך. זה אפשר להתקין על Windows, ובדרך כלל מתקינים את זה בלי בעיות. אם למישהו אין Windows, אפשר להתקין את זה גם על משהו אחר, אבל זה אחריותכם, אני לא מכיר את זה. בסדר? אם למישהו יש, לא יודע, Apple או Linux, בגדול זה אפשרי, אבל אתם לבד צריכים להתקין את זה. בסדר? אז עכשיו אני אראה לכם בקצרה איך להתקין אנקונדה על מחשב. השבוע תנסו להתקין, ואם יהיו בעיות, תגישו עליי שבוע הבא, אני אנסה לכם לעזור. אם למישהו יש מחשב נייד ואתם לא מצליחים השבוע להתקין, עדיף שתבואו עם מחשב נייד, אני אסתכל. בסדר? אם תוכלו. אם מישהו מכם, חברים, זה חשוב, בשום פנים באופן לא תצליחו להתקין אנקונדה, זה מאוד מאוד נדיר, אבל לפעמים זה קורה. אם יקרה לכם כזה מצב שאתם לא מצליחים, אז אין ברירה, יש פה כיתות מחשבים שכאן יש אנקונדה, אז תצטרכו לעבוד בכיתות מחשבים ושם לעשות תרגילי בית. בסדר? זה במקרה הגרוע ביותר, שמישהו לא מצליח להתקין אנקונדה. אבל בדרך כלל מצליחים, כן. אנחנו כמה תכונות אנחנו צריכים ללמוד, זה אנקונדה. רק אנקונדה וראשונה שלמדת. כן, אבל ראשונה זה היה ככה, משהו קטן כזה, כן. זה תוכנה אמיתית, כבדה, הרבה קבצים, ובזה אנחנו... כאילו, הקורס מבסס על זה, כן. כן, כן. זה מלא, זה מכיר הכל. תוכנה היא כבדה קצת, ייקח זמן להריד אותה, אבל בסדר. אז בואו אני מראה, עכשיו אני מראה לכם איך להתקין. כן, בגדול, אני לא מתקין, זה לא מחשב שלנו. אז כך, חברים, זה הכתובת. כן, בשקפים אתם יכולים לראות. מה את אומרת? כן? אז זה הכתובת, אתם לוחצים על הכתובת הזאת, והוא פותח לכם אתר. זה אתר שאתם תראו. בסדר? לוחצים על לינק וככה זה נראה אתר. אולי זה השתנה, זה לפני שבוע. לא אמור להשתנות. חברים, אז ככה זה נראה. אתם רואים, יש פה פייתון 3.7, לא צריך, זה לא שלנו. אנחנו כאן, פייתון 2.7. מה יש פה עוד? אוקיי, הכל זה, אתם רואים, זה לווינדוס. זה בחירת מגדל, אם אתם רוצים משהו אחר, אתם צריכים לבדוק. יש בגדול גם מקינטוש, גם לינוקס, אבל אני לא בדקתי, אין לי. אבל אם אתם חייבים, רוצים להיות תבדקו. חברים, עכשיו תשימו לב כאן. יש מחשבים 64 ביט. אז למי שיש מחשב 64 ביט, הוא לוחץ כאן. יש מחשבים 32 ביט. למי שיש מחשב 32 ביט, הוא לוחץ כאן. איך יודעים? אתם יודעים מה זה? יש אצלכם? לא. אוקיי, אז כאן. בגדול היום רוב מחשבים זה 64, זה לא כמו שהיה פעם, היום זה רוב 64, חוץ ממחשבים ישנים ישנים. אבל אם אתם רוצים לבדוק, אתם הולכים ל-Control Panel, System Security System, למעלה רואים, Control Panel, System Security System, והוא פותח לכם אפיון של מחשב שלכם, ואתם רואים כאן כתוב באיזשהו מקום 64 ביט. אז למי שכתוב 64 ביט, הוא צריך 64 ביט. ולמי שכתוב 32 ביט, הוא צריך 32 ביט. אבל 32 ביט היום זה יותר ויותר נדיר, כי זה מחשבים ישנים או מאוד מאוד זולים. היום הכל כמעט 64. בסדר? אבל אם אתם תבלבלו, זה לא יעבוד פשוט. אתם תראו, זה בסוף הוא נופל. אתם לא תצליחו להתקין. אוקיי. אז בואו נחזור לשקפים. אז אנחנו בווינדוס, פיתון 2.7, מוכרים גרסה ולוחצים. ואז הוא מתחיל לעשות דאונלוד. זה קובץ גדול, זה יכול לקחת זמן, תלוי מה האינטרנט אצלכם, זה יכול לקחת גם שעה. בסדר? תלוי במחשב ובאינטרנט. אז הוא מריץ לכם. אם המחשב שלי היה RE3. כן, ומה זה 32? זה ככה יותר... בסדר, אוקיי. אז אתם מרידים את הקובץ, זה לוקח...
זמן. יכול להיות גם הוא שואל אתכם אימייל. אז תרשמו איזה שהוא אימייל, זה לא משנה. בסדר, שואל פשוט סתם, הם לא שולחים ספאם, אז תרשמו משהו, כי אחרת הוא לא ייתן לכם מייל. אבל בסדר, זה אתר בסדר. אז אתם מרידים אותו. אחרי שירדתם קובץ, כן, אתם יודעים, ירדתם קובץ, אתם לוקחים אותו ומריצים אותו. כאילו, אינסטל, משהו. ואז הוא מתחיל לעשות את סטול, אתם עושים כאן next, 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 נטטה, אל תשנו שום דבר, next, next, next. שנייה, זאת התוכנה כאילו מתוך פייתן, כן? זה קוראים לה אנקונדה, אבל בתוך יש פייתן, בפנים. היא מכילה פייתן. היא מכילה. היא מכילה, הרבה דברים. לא, פייתן מכילה. לא, היא מכילה הרבה דברים, כן. אז אתם עושים next, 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 ואז זה מתחיל להתקין. בסדר? זה לוקח זמן. חברים, רק דבר אחד, זהו, אז זה שזה רץ עד הסוף. אם מתישהו זה שואל אתכם באיזה תיקייה להתקין. כן, זה לא חשוב. אוקיי, אז אם זה שואל, חברים, הערה ומשהו חשוב, אז באיזה שלב הוא שואל אתכם לאן להתקין. אוקיי, הוא יכול להמציא לכם נגיד ספיידר, דוקומנט, משהו כזה, דוקומנט, ספיידר, לא יודע, הוא מציא משהו ואתם בוחרים לאן להתקין. מה שחשוב, זה באמת חשוב, שבשם הזה, אין אותיות בעברית, אין אותיות ברוסית, בערבית, שרק אותיות באנגלית. וגם אין רווחים. אז אל תעשו משהו כזה מקורי. רק אותיות באנגלית, בלי רווחים, בלי סימנים מיוחדים, כי לפעמים זה מקלקל. אם תעשו פה שם בעברית או ברוסית, או איזשהו סימן רווח, זה יכול לקלקל, ואז לא נבין למה זה לא עובד. אז תעשו שם פשוט. לא יודע, My Document Spider. My Document Spider. משהו פשוט. ובלי שפות אחרות. למה? כי לא עובד טוב לפעמים. אז בקיצור, לחצתם, לחצתם, בסוף התקנה, אתם מריצים את ה... הוא ישאל אתכם האם לאפשר לו access, הלו access, אתם אומרים כן, אין ברירה, אחרי זה לא יעבוד. אוקיי, וזהו. אז אחרי שזה מותקן, אם לא היה לכם error, בעיה, עכשיו יש לכם אנקונדה שמכילה הרבה דברים. אוקיי, איך אתם בודקים שהכל יסתיים בהצלחה? אז נגיד סיימתם, כן חברים? אז בואו. סיימתם, התקנתם, אתם חושבים שהכל בסדר. אז עכשיו, זאת תוכנה קוראים לה אנקונדה, היא מכילה הרבה דברים. מתוך כל מה שהיא מכילה, אנחנו צריכים ספיידר. אז בעצם צריך לקחת ולהריץ ספיידר. איך עושים את זה? אתם הולכים לסטארט. אפשר פה לכתוב, נכון? מה אתם רוצים? וכותבים שאתם רוצים ספיידר. תשימו לב, ספיידר כותבים לא באנגלית, עם Y, כי באנגלית כותבים עם I. אתם הולכים לכאן, כותבים ספיידר עם Y, כי ככה נראית תוכנה שלנו, שבה אנחנו משתמשים, ולוחצים Enter. ותשימו לב ספיידר עם Y, לא עם I. אם הכל בסדר, אחרי דקה או שתיים, תעלה לכם ספיידר. זה ייקח כמה דקות, פעם ראשונה. אז אתם כותבים כאן ספיידר, לוחצים Enter ומחכים בסבלנות. בסדר? זה ייקח כמה דקות, זה לא מיידי ממש. ואחרי כמה דקות, אם הכל מצוין ויפה, אתם מקבלים, מה אנחנו מקבלים? משהו כזה, ככה. זה, אם הכל יסתיים בהצלחה, הרצתם ספיידר, חיכיתם כמה דקות ויפתח לכם משהו כזה. זאת אומרת שהכל מצוין. יש לכם ספיידר וכך הוא יראה. בסדר? אז ככה, המטרה שלכם השבוע לבדוק את זה. ואם יש תקלה, או שלחו לי מייל, אבל במייל זה יותר קשה להבין מה הבעיה, או תביאו פשוט לפטופ פעם הבאה ואנחנו ננסה ביחד לפתור. איך אני יודע כמה ביט המחשב שלי? זה בדיוק כמו שהראיתי לכם. אתה הולך Control Panel, System Security System, והוא מראה פה איפשהו אמור להראות. בדקת? אוקיי, אבל כמו שאמרתי, היום רוב מחשבים זה שבעה. בסדר חברים? זה לא תרגיל בית, אבל חשוב לכם, תעשו את זה השבוע. זה אולי כן, אבל זה לא להגשה. לא טוב, אל תעשו את זה ברגע האחרון, כי נגיד שבוע הבא אני אולי אתן תרגיל שנשתמש באנקונדה. ואז פתאום אתם תגידו, אוי, אני לא מספיק, לא עובד אצלי, תעשו את זה השבוע, בסדר? זה יותר קל. ואם יש שאלות, כמובן תשאלו אותי. ברוב מקרים זה מותקן בהצלחה, אבל כל סמסטר יש כמה תקלות, לכן אם היו תקלות, לא לפחות. איך נגיד שזה תרגילי בית שאני כותב בעד? נראה את זה, נראה. אבל בקוד סקייפטר, אתם יכולים לקחת קוד ולשים אותו שם. פשוט הוא לא יעבוד שם. אבל אתם יכולים להגיש. אבל נגיע לשם נדבר. חברים, בסדר? אוקיי.
הבנתם? בסדר, אז תנסו בבית, אם יש שאלות, תשאלו אותי. אולי יש פה אמיצים שיבדקו היום, ואז הם יכולים מחר לשאול אותי גם. זה גם טוב. בסדר? אז עוד הערה אחת, אני רק אומר לכם, פעם הבאה יש לנו רק הרצאה, חצי ראשון זה הרצאה, וחצי שני של הרצאה זה תרגול, ולא יהיה תרגול. בסדר? אוקיי. אז זה לגבי אנקונדה. בואו נמשיך. אבל למה? לא יש אין תרגול ביום שישי, אני לא מבין. אני אהיה בכנס איך להיות מרצה יותר טוב, אז אני אספר לכם מה יש. בסדר? אבל אל תדאגו, אנחנו נספיק הכל. כן, אוקיי, חברים. אז בואו נתקדם. יש לנו קצת זמן. אני יודע שאתם עייפים, בסדר? אבל לאט לאט. עכשיו דברים לא קשים, אבל חשובים. בסדר? אז בואו נעשה חלק אחרון. זה לא חלק הקשה, זה חלק יותר נחמד. יותר קל מפונקציות, מפעולות, מכוננות. אבל אנחנו עברנו על זה. לא. אז תהיה מכרזות המשך. אוקיי. אז הרצאה 5, חלק 4, מכרזות. ראינו כבר מכרזות, אבל עכשיו אנחנו נדע דברים נוספים. אוקיי. מה זה מכרוזת ראינו, נכון? מכרוזת זה סדרה של תווים ונגישיים. זה ראינו. זה כאן. גם ראינו שאפשר לעשות דברים פשוטים עם מכרזות, למשל מכרוזת פלוס מכרוזת משרשר לנו מכרזות, נכון? אם אנחנו כותבים מספר כפול מכרוזת, מספר שלם חיובי כפול מכרוזת, זה משכפל לנו מכרוזת, זה גם ראינו. בסדר, זה דברים בסיסיים. עכשיו אנחנו נדבר ונלמד לעבוד יותר בפירוט עם המכרזות. אז דבר ראשון, אז יש לנו מכרוזת. השאלה איך לגשת לחלק ממכרוזת, איך לגשת לאות מסוימת במכרוזת. אוקיי? ועכשיו על זה אנחנו נענה. חברים, רק תתרגלו ואל תתרגלו בשביל. אז תסתכלו. יש לנו מכרוזת. אז בעצם, לכל תא, לכל אות במכרוזת יש אינדקס. והאינדקסים מתחילים מ-0. אתם רואים, B זה אות ראשונה במילה בננה, ואינדקס שלו 0. אות הבא זה A, אינדקס שלו 1. אז אם אתם רוצים לקבל אות מסוימת ממכרוזת, אפשר לגשת לאות הזו עם אינדקס. אבל A כותבים אינדקס. אז בפייתון, אם רוצים לגשת לאות מסוימת במכרוזת, כותבים אינדקס בסוגריים מרובעים. כן? אז אם יש לכם מילה W ששווה לקומום, ואתם רוצים למשל אות ראשונה במכרוזת, אז פשוט כותבים print w0. שימו לב, אינדקס של אות ראשונה הוא 0, בהתחלה זה קצת מבלבל. אינדקסים מתחילים מ-0. כן, זה אינדקס 0, 1, 2, 3. אז אם אנחנו רוצים לקבל אות ראשונה במכרוזת, זה פשוט 0. אם אני רוצה לקבל אות הבא במכרוזת, מה האינדקס של אות הבא? w. אחת, נכון. אז עכשיו אנחנו יודעים איך לקבל כל אות ממכרוזת. מה יקרה כאן אם אני אכתוב אינדקס שלו קיים, למשל W20? מה אתם חושבים? כאן error. אם אנחנו מבקשים אות שאין לה אינדקס, מקבלים error. כן, אינדקס הסכום. איזה סכום? יש לך מילה חום. אתה שואל במילה חום, אות עם אינדקס 20. אין כזאת אות. כי יש רק 4 אותיות. נכון. אז אין 20, אז אין מקבל אירוס. אז כאילו מתחיל האות הראשון מ-0, כן? נכון. אז מה האינדקס מקסימלי? 3. ו-20 לא מוקדם. בסדר? חברים, אם אני רוצה, תגידו לי מה אנחנו נראה כאן. פרינט. W ln של W מינוס 1. תחשבו מה אני אקבל כאן. קצת יותר מורכב. תחשבו עד הסוף, זה בכיוון.
אנחנו רוצים לק... לא שלוש, אנחנו רוצים מ-W לקחת אות עם אינדקס שלוש. לא שלוש, אות עם אינדקס שלוש. מ-W, נכון? אנחנו לוקחים אות עם אינדקס שלוש, למה שלוש? אורך של W 4. 4 מינוס 1, 3. אז מ-W אנחנו לוקחים אות עם אינדקס שלוש, זה E. אז בעצם מה כתוב כאן? אות אחרונה. נכון, זה E. אז אם, אני, אם אנחנו רוצים לקבל מ-W אות אחרונה, פשוט כותבים, אפשר לכתוב כך. print W ואיזה אות, אורך של W מינוס 1. למה מינוס 1? לא, כי אינדקסים מתחילים מ-0. מכיוון שהם מתחילים אינדקס מ-0, זה צריך עם מינוס 1. בסדר? אז בואו אני אראה לכם דוגמה. למה שעשינו היום. תסתכלו. אתם זוכרים, היום ראינו דוגמה כזו. HW שווה low for W print. זוכרים את זה? בדיוק מה שהיה כאן, כן, אוקיי. עוברים על כל אות ב-W ומדפיסים. זוכרים. תשים לב, עכשיו אני יכול להדפיס גם כל אות ב-W בעזרת while. כי עכשיו יש לנו אינדקסים. אוקיי. אז אני אומר ככה, אינדקס שווה ל-0, while, מה האינדקס מקסימלי בנתן מילה? עוד פעם? כן, אבל באופן כללי, length של W. while index קטן מ-length של W, נכון? זה אינדקס מקסימלי. ועכשיו, מה אני רוצה להדפיס? אני רוצה להדפיס עוד עם אינדקס ששווה לאינדקס. אז print W עם פרמטר אינדקס. אינדקס בהתחלה שווה ל-0, עד שאינדקס קטן מאורך של W, אנחנו מדפיסים מה? עוד עם אינדקס ששווה לאינדקס, נכון? רק צריך לעשות מה? למה שווה אינדקס? צריך להזיז אותו כל פעם באחד, נכון? זהו. אינדקס שווה ל-0, הוא קטן מאורך של W, מדפיסים עוד עם אינדקס 0, עוד ראשונה. ועכשיו אינדקס יהיה שווה ל-1. 1 קטן מלן של W, מדפיסים עוד עם אינדקס 1, ומגילים אינדקס ב-1. וככה זה רץ. מה בסופו של דבר נראה? אותו דבר, קלום, אבל לפי בעזרת וואי, נכון. אתם רואים? כן, זה עובד. כמובן אתם רואים גם כאן ש... רק שנייה, מה שאלה? גם כאן אתם רואים פור יותר נוח. אבל עכשיו אתם רואים אפשר גם להשתמש באינדקסים. לפעמים נשתמש באינדקסים, לפעמים אין ברירה. זה בסדר? כן. כאן אנחנו עוברים על כל אות במילה בעזרת אינדקס. אינדקס בהתחלה שווה ל-0, ועד שאינדקס קטן מאורך של W, אנחנו עוברים ומדפיסים W, אות במילה שיש לה אינדקס ששווה למשתנה זה אינדקס. כן? אתם רושמים את זה? כן. בסדר. אז זהו, קודם כל זה דבר אחד, אנחנו יכולים לגשת לכל תו במחרות, שזה כבר טוב. בסדר. אוקיי, זה ראינו. זה בדיוק הדוגמה שרשמתם, כן? אפשר לעבור על כל אינדקס במילה, בעזרת אינדקס, while, וכל פעם יגדיל באחד, ראינו את זה. יש דוגמה נוספת. אוקיי. עכשיו נרשום פונקציה ביחד, שמקבלת מחרוזת ומחזירה אורך של מחרוזת.
אתם יודעים, יש כזאת פונקציה, נכון? איזה פונקציה? לן. אבל אנחנו לא רוצים לן, אנחנו רוצים לבד לכתוב פונקציה כזו, שמקבלת מקרוזת ומגזירה אורך של מקרוזת. מה הטיפוש של הפונקציה? מקבלת ומגזירה. נכון? מקבלת סטרינג ומגזירה אורך של סטרינג. ארבע, נכון? זה טיפוס רביעי, נכון. אז אנחנו רוצים לכתוב פונקציה שמקבלת מקרוזת ומגזירה אורך של מקרוזת. אוקיי. אז בואו נשום פונקציה, def, ניתן לה שם. תסתכלו, אני יכול לתת לי פונקציה שם len. אבל אתם רואים, זו מילה שכבר שם של פונקציה אחרת. אני לא רוצה לקלקל אותה, אנחנו ניתן שם אחר, למשל hourlen. Okay. פונקציה len כבר קיימת. אז פונקציה מקבלת מחרוזת, s. חברים, תנסו להגיד, לעזור לי, איך אנחנו בנתן מחרוזת נחשב אורך שלה? מה אפשר לעשות? איך מחשבים אורך של מחרוזת? צריך לספור מה? כמה יש אותיות? אז נעבור על כל אות, ועבור כל אות נגדיל קאונטר באחד, נכון? אוקיי, אז זה אלגוריתם, תסתכלו. אז יש לנו קאונטר בהתחלה הוא 0. קאונט שווה 0, נכון? כאן יהיה תשובה. קאונט שווה ל-0. מה עושים עכשיו? עוברים על כל אות במחרוזת, וכל פעם מגדירים קאונטר באחד. For letter in s. מה צריך לעשות עם קאונט? נכון, מה זה? חדשות? אוקיי, קאונט פלוס שווה אחת. תסתכלו. אנחנו עוברים על כל אות במחרוזת, ועבור כל אות אנחנו מכפילים בקאונטר באחת. אז מה בסוף יהיה בקאונטר? אורך, אורך. על כל אות מוסיפים אחת. אז בסופו של דבר בקאונטר, בקאונט יש אורך במחרוזת. אז מה בסוף, אחרי אולה, מה צריך לעשות? קאונט, זהו. זאת פונקציה שמקבלת מחרוזת ומגזירה אורך של מחרוזת. זה ממשנו אותה, אתם רואים? אוקיי. בואו נבדוק שזה עובד. עוד פעם, אם אני מריץ קוד, אני לא אראה שום דבר, כי זאת רק הגדרה של הפונקציה, נכון? צריך לקרוא לה ולעשות פרינט, נכון. פרינט, מה שהיא מגזירה, בואו נשום our len. וניתן לנו git hello. תשימו לב, מכיוון שפונקציה מגזירה משהו, כתוב כאן ריטור, מה שהיא מגזירה אנחנו יכולים להדפיס, אחרת נראה נאן. בואו נראה מה היא מדפיסה, מה אנחנו מצפים? 1, 2, 3, 5. בואו נראה. 5. נכון? ספרנו אורך של מחרוזת, החזרנו והדפסנו. עובד, נכון? אתם רואים? בסדר? חברים, תגידו לי, מה היא, כן, מה, יש שאלה? כן. מה השאלה? הם כתבנו שהיא לא מחזירה. אם הייתה שאלה, היא מקבלת ולא... מדפיסה. מקבלת ולא מחזירה. לא, אז היא צריכה להדפיס משהו, כן. אז היה פרינט. היא תדפיס משהו, אבל... יכול למחוק פרטה... נו, אז יהיה משהו אחר, כן. אבל אתה לא בשאלה. אם פונקציה לא מחזירה, אז לא יהיה ריטור. כן. אבל אני רוצה, כן. חברים, מה יהיה אם אנחנו עושים return כאן? לא, כאן. זה של תור. נכון, אז מה נקבל כל פעם? חמש, אחת. אחת, שתיים, שלוש. לא, תסתכלו, תסתכלו טוב. לא, מה יקרה כאן? מה נקבל? תחשבו. כל פעם, חמש. אבל תחשבו. לא, חמש. תחשבו. אחד. נכון. אחד? פונקציה כאן, תגזירה אחת-אחת, אם יש עוד. למה? אנחנו מסתכלים על עוד ראשונה במחרוזת. מוסיפים לי קאונטר אחד, אז הוא אחד, ומיד חוזרים. כבר זהו, יוצאים מפונקציה, מגזירים אחד. אז פונקציה כזו תמיד מגזירה אחת. זה לא מה שרצים, כן? אתם רואים? תמיד מגזיר אחד. נכון? כי הוא לא התקדם, הוא התקדם רק פעם אחת וריטור. ריטור זאת אומרת לסיים את הפונקציה, להחזיר ערך, זהו, להתראות. אז זה לא יעבוד. אם תשכחו לרשום ריטור, נגיד שכחתם לרשום ריטור, זה יעבוד? לא עובד, כי אין ריטור, זה נע. בסדר חברים? בואו נעשה עוד תרגיל, יחסית פשוט. אז זה עשינו, מצוין. חברים, הנה השאלה הבאה. כתבו פונקציה שמקבלת מחרוזת ומגזירה כמות אותיות A במחרוזת. ברור? אם פונקציה קיבלה hello, היא מגזירה 0.
כי הם בכלל A. היא מגזירה, לא יודע, מילה ABC, היא מגזירה אחת, כי ב-ABC יש עוד A אחת, נכון? חברים, מה הסוג של הפונקציה? מקבלת. מקבלת ומגזירה. איך אנחנו עם אלגוריתם פתרון? נעבור על כל עוד במחרוזת, ומה נעשה? נבדוק אם יש... לא, כל עוד, מה נבדוק עם כל עוד שהיא? שהוא שווה ל... האם עוד כל עוד שווה ל-A, ואם היא שווה ל-A, מה נעשה? נגדיל קאונטר באחד, נכון? אז הנה אלגוריתם. בהינתן מחרוזת. חברים, נעבור על כל עוד במחרוזת. איך בעזרת פורט? נבדוק האם עוד במחרוזת שווה ל-1, סליחה, שווה ל-A, ואם עוד במחרוזת שווה ל-A, נגדיל קאונטר באחד, נכון? כן. כן? בואו נראה את זה. אוקיי, בואו ניקח קוד שלנו. הנה, חברים, תסתכלו. אנחנו עוברים על כל עוד במחרוזת, נכון? אבל אנחנו רוצים לבדוק אם עוד שווה ל-A. איך אני בודק את זה? If letter שווה שווה ל-A, נכון? אם עוד נוכחית שווה ל-A, רק אז אני מגדיל קאונטר באחד. ומה עושים בסוף? מחזירים תשובה, לא לשכוח להחזיר תשובה. תסתכלו, זה יחסית פשוט ושקוף. עוברים קאונטר שווה ל-0, כי אנחנו סופרים. עוברים על כל עוד במחרוזת. אם עוד במחרוזת שווה ל-A, אז צריך לספור להגדיל קאונטר באחד. זהו. בסוף לא לשכוח להחזיר קאונטר. ותשימו לב, גם כאן, קודם כל בוא נראה שזה עובד. אז הארכיאולוג זה מגזיר 0, נכון? כמו שצריך. על ABC, מה זה אמור להגדיר? אחת, לא, A קטנה. ABC. מה זה מגזיר? אחת. אחת, אתם רואים? אוקיי, עובד. שנייה, אם היה A, B, זה שתיים? כן. בוא נבדוק. בוא נעשה A, B, A, C, A, 3. שלוש. אז אם כתבתי בתנאי A פלוס B, שגם מחזיר את השנתיים? תלוי איך אתה יודע כתוב. שנייה, תזכור, אני עוד מעט אגזור לזה. שאלה טובה, אבל שנייה, נחזור לזה. חברים, תשימו לב כאן, למשל, איפה כאן אפשר לכתוב? כאן גם יש שאלה איפה עושים ריטור. אפשר לשים אותו כאן. בתור for, אבל לא בתוך if. אפשר גם להוסיף אותו כאן. זה לא יהיה נכון, גם זה, לא זה וגם לא זה. אפשר לבדוק, זה פשוט לא יעבוד נכון. למשל, כאן, כאשר נמצא עוד A ראשונה, פונקציה תעשה לנו ריטור. היא תעצור ותצא. זה לא טוב, נכון? כי נספור רק A אחד. אם נשים ריטורן כאן, זה גם לא טוב, כי אחרי איתרציה ראשונה אנחנו עושים ריטור ומסיימים את הפונקציה. אבל אנחנו רוצים לעשות ריטור רק בסוף. כאשר פור הסתיים, נכון? לכן מקום נכון עושים ריטורן. בסדר? עכשיו שאלה שפאדי שאל, אם הבנתי אותו נכון. נניח אנחנו רוצים לבדוק, לספור כמות פעמים שיש או A או B. כלומר, הכל לספור, גם A וגם B. אז מה צריך אפשר לעשות פה בתנאי? And, יפה, נכון. And? לא, לא and, או. אנחנו רוצים שעוד, או, נכון, או. כי n זה אומרת אותה עוד שווה גם ל-a וגם b בו זמנית, זה לא יכול להיות. or letter שווה b. אז כאן אנחנו סופרים כמה יש a או b. למשל כאן מה אנחנו מצפים לקבל? 1, 2, 3, 4. נכון. כן, אתם רואים? אפשר לעשות דברים יותר מתקדמים. בסדר? משתמשים ב-n לא, זה יהיה f. לא, אפס. כי אין אף מילה ששווה גם ל-A, סליחה, אין אף עוד ששווה גם ל-A וגם ב-B בו זמנית. אבל במילה יש לנו... לא, אבל זה עוד. לא. כל מילה, תסתכלי, כל עוד הוא בודק. אם היא שווה ל-A, או היא שווה ל-B, הוא מגדיל קאונטר. עכשיו אמרתי שמי שם N, זאת אומרת, אנחנו בודקים האם יש עוד ששווה גם ל-A וגם ל-B בו זמנית. אין כזאת עוד ששווה ל-A ול-B. לכן זה O. בסדר? בסדר. עוד מעט חברים, בסדר? עוד כמה דקות. בסדר, זה ארבע שנים. מה אתה אומר? צריך לעשות חלונות. או קצת אוויר. אפשר להפתח את זה. לא יודע.
תנסו, אבל לא יודע, אולי זה... לא יודע, מה שלא יצא קצה. כן, כן, אבל בסדר, אנחנו כבר סיימנו כמעט כמה דקות, בסדר. אתה כותב? כן. בסדר, עוד כמה דקות. בסדר, בוא נראה מה יש בהמשך. בסדר, אתה כותב? עוד אז בוא נראה רק מה נשאר, זה אנחנו עשינו, אוקיי, זה ראינו, זה דבר אחרון ונסיים חברים, אבל ככה שיהיה לכם בראש, בסדר? חברים, ראינו איך אפשר לקחת ממקרוזת תו בודד, נכון? מה קורה אם אתם רוצים לקחת במקרוזת לא תו בודד, אלה מספר תאים? תת מקרוזת, נכון? איך עושים תת מקרוזת? אז מאוד פשוט. אוקיי, נכון, זה יש שתי אינדקסים. אז בפייתון, כדי לקבל ממקרוזת תת מקרוזת, משתמשים באופרטור נקודתיים, ואז כותבים מאיזה אינדקס מתחילים כולל, באיזה אינדקס מסיימים לא כולל. אז למשל, אם זה שווה ל-W, אתם תרשמו W מ-0 עד 2, רואים, זה נושא האחרון, אבל תתרצו, אל תדברו בבקשה. אז זאת אומרת שאנחנו רוצים תת מחרוזת שמתחילה באינדקס, שחברים, אל תדברו, זה מפריע, שזה מתחיל באינדקס 0, כולל, ומסתיים באינדקס 2, לא כולל. אז מה אני אקבל כאן? זה אינדקס 0, 1, 2, 3, 4, 5, אז מה זה? BA. נכון, ככה קופה. אנחנו נמשיך את זה כבר פעם הבאה.